סלט מלפפונים מהיר טעים ובריא עם יוגורט, שמן זית, נענע פלפלים, סלט שהוא קל להכנה שכל אחד יכול להכין. נסו ותהנו בתיאבון. כך, יש לי כאן שלושה מלפפונים גדולים, אפשר גם יותר, אני מוציאה את העוקצים ואני חותכת אותם לחצי. עכשיו אפשר לחתוך באלכסון או אפשר למקלות, מה שאתם רוצים. באלכסון אני חותכת כך בעובי של כחצי סנטימטר או פחות אפילו, מה שאתם רוצים תחתכו, גם מקלות זה טוב, גם עיגולים. אז ככה לסיים עם כל המלפפונים לפי הכמות שאתם צריכים. אפשר להכין מראש קצת כמות יותר גדולה, כי זה בריא וטעים. תסיימו ונמשיך. הרוטב, יש לי כאן יוגורט 3%, 200 מיל. אני שמה בתוך קערה. כאן אני מערבבת את כל הפרודוקטים. לזה אני צריכה להוסיף שמן זית, בערך ככף. עוד אני מוסיפה מלח, משהו כמו רבע כפית או לפי הטעם, טיפה יותר אפשר כי יש מלפפונים. מי שרוצה להוסיף מיץ לימון מוזמן, מעט של פלפל שחור או לבן. מוסיפה גם מעט של סילן טבעי ללא סוכר, קצת במקום סוכר, אז מוסיפים את זה. מי שאין לו שיוסיף משהו כמו חצי כפית סוכר ואיתם. אני מערבבת הכל, אני איתם שזה טוב לי, שזה מאוזן, ואז אני אוסיף את שאר החומרים. אני איתם עכשיו נראה בערך, או טיפה של מלח אפשר להוסיף, אבל לא חייבים. עכשיו כך, אני שמה ככה חצי כוס של שמיר קצוץ בערך. יש לי גם ננה שקצצתי, ננה קצוצה, משהו כמו כפית או לפי הטעם, וקצת פלפל ככה אדום חתוך. אני מערבבת את הכל ואני שמה את המלפפונים שהכנתי. עוד אני מוסיפה קצת אגוזי מלך, ואפשר גם שקדים, פלחים, ככה אני שוברת אותם, או פשוט להכין מראש. אפשר גם פיצוחים, גרעיני חמניות, מה שיש לכם בצורה הזו, משהו כמו רבע כוס, פחות אפילו, לפי הטעם. אתם יכולים, כמו שאמרתי, גרעיני חמניות, מה שיש לכם ככה, אבל קלוי. אפשר גם בוטנים. עכשיו אני מערבבת את הכל ביחד ואני אשים בצלחת הגשה או בקערת הגשה, ככה עם קישוטים של שמיר קצוץ או ננה קצוצה וגוזים, וזהו, תתאמו שהסלט מוזל לכם וזה מוכן. סלט מלפפונים מהיר טעים ובריא עם יוגורט, שמן זית, נענע פלפלים, סלט שהוא קל להכנה שכל אחד יכול להכין. נסו ותהנו בתיאבון.